sway. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. נתקה, שיהיה לך המון המון מזל טוב אחי, אני אוהב אותך. מזל טוב, כפרה עליך. מזל טוב. נתי, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב ליום הולדתך. נתו שלי, המון המון מזל טוב ליום הולדת 25. שיהיה לך בריאות והצלחה ואושר. רציתי לאחל לך יום הולדת שמח. שיהיה לו המון המון מזל טוב, שתפגשו כל בשאלות ליבו, ושיהיה לו המון המון בהצלחה בכל מה שיעשה, ובריאות ואושר. נתוש, מה העניינים אחי? רציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב לרגל יום הולדת 25 שלך. והרבה הצלחה והכל. אני אוהבת אותך אח שלי, מאחלת לך שכל מה שתאחל לעצמך. מזל טוב, הרבה אושר והצלחה עד בלימודים. 120 ויום הולדת גבר, שמח. מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך מלא, תמלא. אתה יודע שאני אוהבת אותך מכל הלב, אז אני שולחת לך נשיקות ותבלה מלא. שתמשיך להיות הבן אדם המדהים שאתה. מאחלת הרבה הגשמה עצמית, הגשמת חלומות ומלא אהבה. נתי, מזל טוב, עד 120, שכל מה שתרצה לחייך ולהיות הבחור הכי אדיר בעולם. גם כאן איתנו ברחוקה חושבת על יכול לעשות. מזל טוב! אושר והצלחה, ושתמיד תמיד תמיד תמשיך להיות מוקף בחברים שאוהבים אותך. והמון הצלחה עד 120. מצטער מראש שלא הצלחתי להגיע, ותן קרדיט לכן. מזל טוב. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדתך 25. אני רוצה לאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, המון אהבה, שתמיד תהיה מוקף בחברים ומשפחה שאוהבים אותך, את כל הטוב שבעולם, נשיקות.